בוקר לך, בשנת תרל"ח, את קציר הענבים יצאו מיפו על סוסים. חמשת הרוכבים, שטמפר בא וגוטמן בא, וזרח ברנט, ויואל מוישה סלומון עם חרב באבנט. איתם רחב מזרקי, הדוקטור הכסוף, לאורך הירקון הרוח שר בקני הסוף. ליד ומלבס הם חנו בלב ביצות וסבך, ועל גבעה קטנה טיפסו לראות את הסביבה. אמר להם מזרקי אחרי שעה קצרה, איני שומע ציפורים, וזה סימן נורא. אם ציפורים אינן נראות, המוות פה מולך. כדאי לצאת מפה מהר, הנה אני הולך. קפץ הדוקטור על סוסו, כי חס על בריאותו, והרעים שלושתם יצאו לשוב לעיר איתו. אמר אז יואל סלומון ושתי עיניו הוזות, אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת. והוא נשאר על הגבעה, ובין חצות לאור פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור. לאן הוא עף, לאן פרח, אין איש אשר ידע. אולי היה זה רק חלום, אולי רק אגדה. אך כשהבוקר שוב עלה מעבר להרים, העמק הארור נמלא ציוץ של ציפורים. ויש אומרים כי עד היום לאורך הירקון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון. הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון.